השבוע אנחנו סוף כל סוף מגיעים, אנחנו משלים את הפער בין ארץ ישראל לבין חוץ לארץ. כלומר, עד עכשיו אנחנו, כל מי שהיה שומע את פרשת השבוע בארץ, היה רואה זה לא הפרשת שלנו, אנחנו היינו שבוע לפני. אז מה הפרשיות שלנו? פרשת חוקת ופרשת בלק, יפה. אז זה לא אומר שהולך להיות שיעור מאוד ארוך, זה רק אומר שאנחנו ננסה ככה לשלב בין השתי פרשיות. עכשיו, על דרך הרמז, יש פה רמז מאוד גדול. כידוע, אנחנו פה בחוץ לארץ. ואין סוף מאמרים בחז"ל על כמה, מה זה קדושת ארץ ישראל, אם זה קדושת ארץ ישראל, האוויר שלה מחכים. כתוב, עיני השם אלוקיך הבא מראשית השנה ועד אחרית השנה. כלומר, יש השגחה מיוחדת בארץ ישראל. וגם לגבי חוץ לארץ, אם זה מבחינת ההלכה, כתוב, תומת ארץ העמים. אם מבחינת הקבלה יש מושג כזה. כלומר, יש לנו מי שנמצא בחוץ לארץ, זאת אומרת, הגמרא גם במסכת כתובות, שכאילו שאין לו אלוקה. כלומר, הכל מורכב פה. האדם שנמצא פה, גמרא מסכת פסחים מדברת על זה שהיו כמה גדולי עולם, שאם היו גרים בארץ ישראל, היו מגיעים לדרגות שאין לנו בכלל השגה בהם. כלומר, עצם זה שאתה נמצא בחוץ לארץ, משהו במערכת לא שלמה. אין מה לעשות, זה גלות, אנחנו נמצאים פה. אז אנחנו רוצים בעזרת השם יתברך לשאול שאלה ולנסות ללבן אותה היטב היטב, איך אנחנו שנמצאים פה, המציאות שלנו זה פה כעת, איך אנחנו פה יכולים להשלים את הפער ולהיות בדרגת ארץ ישראל. אז רמוז בזה שבשתי פרשיות שלנו, בפרשת שלנו פרשת חוקת ופרשת בלק, זה השתי פרשיות שדרכם אנחנו שבוע הבא, כולנו, אנחנו ארץ ישראל ואנחנו פה, נקרא פרשת פנחס ביחד. שתי הפרשיות האלו ביחד הם אלו שיגרמו לנו להשלים את הפער. זאת אומרת שפה רמוז הסוד. שתי פרשיות האלו רמוז הסוד, איך אנחנו שנמצאים בחוץ לארץ יכולים להשיג את דרגת ארץ ישראל. אז אני רוצה ברשותכם לפתוח קודם כל בפרשת חוקת. כן, אז יש לנו פרשה, פרשה בעיקרון מדברת על החוקת זה, הפרה אדומה. פרשה מדברת על האדם שנטמע במת, עכשיו הוא בא במגע עם מת. מה שקורה שהוא בעצם מקבל טומאה מאוד מאוד חמורה, והדרך היחידה לטהר את עצמו זה על ידי אפר הפרה אדומה. זה דבר די מוכר, דיברנו על זה גם בעבר. עכשיו, יש גמרא, אומר רבי שמעון בר יוחאי, על הפסוק, אדם כי ימות באוהל. אומר רבי שמעון בר יוחאי, מביא פסוק בנביא יחזקאל, שם כתוב, אדם אתם. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אדם אתם. אומר רבי שמעון בר יוחאי, מפה לומדים שרק יהודי מטמא באוהל. כלומר, אם עכשיו יש בתוך איזה בניין יהודי, לא עלינו שנפטר, אז כל מי שנמצא בתוך אותו אוהל עם היהודי, אותו בניין, הוא נטמא. אומר רבי שמעון בר יוחאי, זה רק תקף לגבי יהודי. למה? כתוב אדם. והוא מביא פסוק מיחזקאל, שהקדוש ברוך הוא אומר, אדם אתם. זה דבר שצריך להבין אותו, כן? בחז"ל כתוב, חביב אדם שנברא בצלם. כאילו מצד שני, אני רק שם את זה על השולחן, זה לא שהתורה מזלזלת באנשים שהם לא יהודים. זה יהיה טעות גדולה. אלא התורה אומרת לנו שלהיות יהודי זה משהו אחר לגמרי. אדם כי ימות באוהל, אומר רבי שמעון, אתם קרויים אדם. ואין אומות העולם קוראים אדם. זה פרשת חוקת שמדברת על העניין הזה מתוך הפרשה לומדים, על ההבדל בין יהודי לאינו יהודי. עכשיו, אני בטוח שכל מי ששומע את זה אומר לעצמו, מה הפשט פה? אז קודם כל יש לנו את הרב קוק. הרב קוק מסביר לנו דבר מאוד עמוק. הוא מסביר שלהבין מה זה טומאה. טומאה זה חיסרון. בפשטות, גם רואים את זה באישה, הרי הרבה מתלוננים אומרים, למה אישה שהיא נידה קוראים לזה טומאה? תשובה מאוד פשוטה, אם אתה מבין על פי דברי הרב קוק, שכל טומאה זה חיסרון, מה זה אומר שאישה קיבלה נידה? זה אומר שהיה יכול להיות פה לידה, כן? איך זה עובד? אדם מצטבר, ואם יש עובר, אז זה הופך להיות, אדם הזה עוזר שהעובר לא יהיה, עובר מינן יהיה נפל. זאת אומרת שזה שאדם יוצא, זה סימן שלא היה עובר. כל בעצם פעם שיש מושג של נידה, זה חיסרון, זה מראה על חיסרון. אז כמובן, אז שיהודי נפטר מן העולם, אין לך חיסרון יותר גדול מזה, אומר הרב קוק. שאין לך חיסרון יותר גדול בעולם יהודי שנפטר מן העולם. הרי יהודי כל רגע ורגע הוא יושב בשיעור תורה, שומע דברי תורה, מברך ברכות, מניח תפילין, חושב טוב על אחרים, מקיים מצוות.
הוא מתעסק בעולמות העליונים, בעולם האצילות, בעולם הבריאה, עולם היצירה. הוא לא יודע מה הוא עושה, אבל הוא משפיע על כל העולמות. ברגע שהיהודי נפטר, אז בעצם מה קורה? ההשפעה הזאת נלקחה מן העולם. אז זה טומאה. טומאה זה חיסרון, אומר הרב קוק. עכשיו, שאלה נשאלת, באמת, אז למה באמת הדבר הזה לא שייך אצל אומות העולם? אז זה פשטות, הכי פשוט שבעולם. זה מה שגמרא אומרת לנו, שמה שיהודי יכול לעשות במחשבה, האדם שכתוב על, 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 על זה שחרב את בית המקדש, שהוא בעל פורצה בתוך קודש הקודשים, לא יכול להזיק כמו שיהודי שחושב מחשבה לא טובה, בגלל שלנו יש גישה לכל העולמות האלו. אז אני רוצה ברשותכם להקריא לכם את הלשון של רבי אברהם יצחק הכהן קוק. הוא כותב דבר כזה, הוא כותב דבר נפלא. הוא אומר, ההבדל שבין הנשמה הישראלית, עצמויותה, פנימיותה, שאיפתה, תכונתה ועמדתה, ובין נשמת הגויים כולם, לכל דרגותיהם הוא יותר גדול ויותר עמוק מההבדל שבין נפש האדם ונפש הבהמה. כך אומר פה הרב קוק. עכשיו, הוא לא מחפש להקטין את אומות העולם. הוא בא להסביר לנו שאנחנו מסתכלים בעולם הזה על יהודים, מסתכלים על אדם שלא יהודי, אנחנו לא רואים את ההבדל ביניהם. אבל אומר, אם היית מבין את הנשמה, את כל העומקים של הנשמה, היית מבין ששמיים וארץ. כמו שאתה מסתכל על בעל חיים ואתה מבין שאני זה לא זה, אז גם כשאתה מסתכל על אומות העולם, אתה מבין, אני לא זה. ואחד מהתלמידים שלו המובהקים, רב שלמה אבינר, הוא כותב, אני רוצה להקריא לכם את הלשון שלו, לשון מאוד יפה, הוא אומר, אנו עם סגולה. לא בגלל שקיבלנו את התורה, אלא קיבלנו את התורה מפני שאנו עם סגולה. כלומר, אנשים חושבים שבגלל שקיבלנו את התורה, אז אנחנו עם הנבחר. אומר הרב, הפוך. בגלל שאנחנו עם סגולה, אז התורה מתאימה לנו. אנחנו באותו התאם עם התורה הקדושה. מה שמוסיף הרב אומר, כי התורה מתאימה כל כך לטבענו הפנימי, לאומה יש טבע מיוחד. כל אומה יש את הטבע שלה. יש אומה שהטבע שלה זה גזל וניאוף, ויש אומה שהטבע שלו זה מה? גמילות חסדים, רחמנות. עם ישראל, מה המידות שלנו? אמרנו גמילות חסדים, רחמנות, מה השלישי? לא, אמרנו, תזכור תמיד גבר. גמילות חסדים זה הגימל, ב' זה הביישנות. ביישנות, עם ישראל, ביישנות ורחמנות. זה השלושה מידות של עם ישראל. הטבע שלנו והטבע של התורה מתאים, אומר הרב פה. לאומה יש טבע מיוחד, אופי, פסיכולוגיה ציבורית, אופי אלוקי מיוחד, וריבונו של עולם הוא שייצר אומה מיוחדת זו. עם זו יצרתי, לי תהילתי יספרו. ככה אומר הקדוש ברוך הוא עלינו. עם זו יצרתי. ויש התועדים נגדנו, שאנו גזענים. אומר הרב פה, אומר, הנה, נחתי למשפט. עם ישראל, יש טוענים קדימה, גזענים, איך אתה אומר כדובה כזאת? אומר, ותשובתנו היא, אם גזענות פירושה שאנו שונים ועליונים מעמים אחרים, ומתוך כך מביאים ברכה לעמים אחרים, אזי מודים אנחנו ששונים אנו מכל עם, לא מצד צבע האור, אלא מצד הטבע הנשמתי שלנו. התורה היא תואר תוכן הפנימי שלנו. אומר פה הרב פשוט דבר נפלא ביותר. הסביר לנו פה, יהודי בפנימיותו, הוא לא דומה כלל ועיקר לאומות העולם. וזה נושא של חוקת התורה. אנחנו פה נמצאים בחוץ לארץ. אנחנו צריכים לדעת לפני הכל שאנחנו נמצאים בין אומות העולם. ואנחנו לא באים שוב להפחית מאיתם. הקדוש ברוך הוא נתן להם חוכמה, נתן להם הרבה דברים טובים. אבל יהודי זה משהו אחר. העולמות שהוא ניגש אליהם, שהוא משפיע עליהם, זה מעל התפיסה שלנו. ולכן כתוב על זה, זאת חוקת התורה. כמו שאמר שלמה המלך עליו השלום לגבי המצווה הזאת, החכמה והיא רחוקה ממני. מה זאת אומרת? אמר שלמה המלך, אני חכם. אני אנסה להחכים כמה שיותר ולהבין, אבל מה? דבר אחד שלא זכיתי להבין, זה מצווה הזאת של פרה אדומה. כמו ש... אז יוצא שמה? יוצא, אם אחזתם בנושא, רמוז לנו פה דבר נפלא. אתה יוצא בחוף, אדם יהודי, יהודיה, יוצאים עם אדם שמן השני. חושבים לפעמים, טוב, מה ההבדל? יש לו מידות טובות, הוא נראה אותו דבר. ממש, אדם מתקשר אליי היום, אמר לי, שמע, קשה לי, אני נמצא פה, אני לא מחובר, לא באתי משפחה דתייה, אני לא מוצא אישה יהודיה להתחבר אליה. מה הבעיה שתכלס אני אתחבר? ממש, היום, פלא פלאים, שתי מקרים היו לי, אחד אחר השני. מקרה אחד, על אדם שהיה שאלה לגבי הגיור שלו, שהמשפחה אמרה, או,
זה כבר בעיה יותר מדי גדולה. מקרה שני, שבן אדם שואל אותי אם הוא יכול לקבל, אם אני יכול להביא לו אישור, אולי לצאת עם אישה לא יהודיה. זה מעניין מאוד. אבל הנקודה היא מאוד מעניינת, שההבנה הנכונה שלנו, בתור יהודים, זה התפיסה, זה להכיר ממה אנחנו מורכבים, ממה זה יהודי. זה עבודה שאדם קם בכל בוקר. אם הוא לא, אנחנו כל בוקר אומרים בקורת השחר. אחד מהברכות שם זה ברוך אתה השם. אלוקינו מלך העולם שלא עשני גוי. בשם ומלכות אדם מברך את זה. אז אדם, מה צריך להגיש? כאילו, זה גזענות? אומר הרב פה, זה לא גזענות בכלל. זה הבנה שאני משהו אחר. אנחנו מיעוט שבמיעוט שבעולם. אבל זה נקודה, שוב, אני לא בטוח שאני מצליח מספיק להסביר את עצמי. אבל יש מספיק מקורות ומספיק מאמרים, והאמת שבאמיתה זה שיהודי זה משהו אחר לגמרי, ויש לנו עבודה מאוד חשובה, וזה בדיוק הנושא הראשון שאנחנו צריכים לדעת שאנחנו נמצאים פה בחוץ לארץ, פרשת חוקת, שזה העניין של היהודי מתאמן באוהל ולא אינו יהודי, זה להפנים שבתור יהודי אני משהו אחר. ברגע שהאדם יזכה להגיע לדגה הזאת, שהוא זוכה להגיד ברכה, ברוך אתה השם, אומר ברכה, בשם מלכות, כמו שצריך, עושה מצווה, מניח תפילין, הוא מגיש, אני עושה משהו עצום, זה לא פעולה של מה בכך, אז הוא מבין. בגלל שאם גוי יניח תפילין, פעם הייתי בעבודה של אבא שלי, אז יש לו איזה אחד מאפריקה, קוראים לו נייג'י, לא יודע בדיוק איפה הוא. הוא היה רואה אותי כל בוקר שהתחלתי להתחזק, הייתי עוזר לאבא שלי קצת מניח תפילין. אז הוא בא אליי, הוא אומר לי, גם אני רוצה, תן לי בבקשה. הסתפקתי קצת, אני לא ידעתי, זה היה לפני 12 שנה בערך, אני הייתי בא, הוא אומר לי, רוצה להניח תפילין, נייג'ל הזה, אז אמרתי לו, לא, נראה לי שזה לא, עדיף שלא. כל בוקר היה מפריע לי, אני רוצה להניח תפילין. תכלס, אם הוא היה מניח תפילין, מה היה קורה? מה היה קורה אם היה מניח תפילין? כלום לא היה קורה. הוא היה חוזר בתשובה, זה לא רלוונטי עבורו. החיבור שלו זה כמו שעכשיו אתה לצורך העניין, יש פה אנשים שמתעסקים בחשמל, יש דברים שלא מתחברים, זה יעשה בכלל קצר, זה בכלל אומר תגמר גוי של שבת חייב מיטה. אין לו קשר לדברים האלו, לנו יש את השבת. יהודי ששומר שבת, הוא מחובר לכל העולמות, הוא מוריד שפע לכל השבוע, לכל השנה, לכל הזמנים. גוי ששומר שבת חייב מיטה. איך זה הגיוני? כן, ותבינו, לא קל לי לדבר על הנושא הזה, לא נעים לדבר על הנושא הזה, אבל אף על פי כן אני מדבר עליו בגלל שדבר שאנחנו חייבים לדעת, חייבים, שאנחנו נמצאים פה, חייבים לדעת, למעננו, למען ילדים שלנו, לדעת שההבדל, מה זה להיות יהודי ומה זה להיות לא יהודי, זה משהו אחר לגמרי, זה בריאה אחרת לגמרי, עד שהרב קוק שהיה, אין לנו רב שהיה לו עין טובה, ואהבת ישראל וגישה של דרך ארץ יותר מהרב קוק, ואף על פי כן אומר לנו, ההבדל בינינו לביניהם, זה יותר מהבדל בינינו לבין פעלי חיים, כך הוא כתב. והתלמיד שלו אמר, ואל תחשב שזה גזענות, זה פשוט הבנה אמיתית על פנימיות הבריאה. בואו נמשיך ברשותכם לפרשת בלק. אז זה המסר הראשון שאנחנו צריכים לשמור איתנו, שאנחנו פה נמצאים בחוץ לארץ. מה המסר השני פרשת בלק? אם נשים לב, פרשת בלק מחולקת, יש לנו שם שלושה פרקים, כל פרק ראשון, 41 פסוקים. פרק שני 30 פסוקים, פרק שלישי 25 פסוקים, מביאים אותנו 96 פסוקים. 96 פסוקים בפרשה שלנו, פרשה שנייה מתוכם, שמדברים רק על מה? על איזה אינו יהודי שבא לקלל אותנו. כל מי שלומד גמרא אומר, רבי עקיבא היה דורש תילי תילים של הלכות על קוצו של יוד, על כל קוץ. מי שלומד גמרא יודע שעל כל אות, כל מילה, יש, למה לא כתוב ככה ולא ככה? 96 פסוקים לא מדברים על עם ישראל בכלל, על אינו יהודי שבא לקלל אותנו. תגידו לי, מה ההסבר בדבר הזה? עכשיו, הנקודה, מי שבאמת מסתכל בתוך הפרשה, אני יודע שאנשים, ברוך השם, שומעים שיעורים, יודעים מה קורה מאחורי הקלעים, אז לכן אני לא מרחיב יותר מדי בנתונים, אבל אני אגיד בקצרה, שבלק, הוא היה המלך של מואב, של מדיין, למעשה הוא בא ועכשיו חיפש מישהו שיכול להפיל את עם ישראל. אמר, יש לנו אחד, אני זוכר, גדלתי איתו מילדותו, כל מישהו מקלל נופל, בלעם. אני אקח אותו, ננצח אותם. הכוח שלהם זה בפה, הכוח שלו זה בפה. באמת הוא צדק, בלעם היה שווה למשה רבנו.
מבחינת נבואה, לא היה אדם בהיסטוריה באותו דרגה כמו משה רבנו כמו בלעם. והביאו אותו, ובלעם עבד קשה. הוא ידע סודות, אומרת הגמרא מסכת ברכות, שהוא ידע רגע שנייה בכל יום שהקדוש ברוך הוא היה כועס. הוא היחיד שידע את זה. גם משה רבנו לא ידע את זה, אומרת הגמרא. והוא גם כן ידע איפה לחפש את עם ישראל. אמר, אני אקלל אותם מפה, משם. חיפש את כל הפינות, את כל הכיוונים. ומה התורה באה ללמד אותנו? למה היא כותבת לנו 96 פסוקים על בלק שמנסה, בלעם שמנסה לקלל אותנו? של מה? להגיד לנו שכל זה זה כעין וכאפס. שבא בן אדם להתעסק עם יהודי, ההשגחה שיש ליהודי זה בכלל מעל כל כללה, מעל כל תביסה, מעל כל... בכלל, אנשים מדברים איתך, אומרים לך, שמה, ראיתי ב... דיברתי עם האסטרולוג, אמרו לי שאני ככה, לא התחתן, כן התחתן, לא רלוונטי. לא רלוונטי, התורה אומרת, תמים תהיה עם השם אלוקיך. היום דנו בגמר מסכת פסחים בסוגיה, לגבי אם מותר לאדם בכלל להתייעץ עם אסטרולוג. מותר לשאול אותו, מה יהיה איתי, מחר, מחרתיים? מה אומרת? פסוק, תמים תהיה עם השם אלוקיך, שזה אסור. יש מחלוקת אם זה להלכה, זה איסור מן התורה או לא. אבל למעשה, התורה מצווה אותנו תמימות, תמימות, תמימות. ולכן, הנקודה שאפים אדם, שימו לב, אנחנו עם בתפילה בסוף העמידה, אלוקיי, נצור נשולים מרע, וספטותיי מדבר ממרע. ולמקלליי נפשי תידום. מה זה אומר? מישהו יכול להסביר לי מה הפשט? מה זה מקלליי נפשי תידום? כשמקללים אותך, שנפשך תידום, שלא תגיד. אתה כבר יותר מדי מיכל משיעורים, אז אתה כבר יודע את הכל, ויש שמשמעך. אז כשאנשים מקללים אותי, תן לי כוח, הקדוש ברוך הוא לידום. אני לא רוצה, מישהו מקלל אותי, אני יודע שבטבע אני רוצה להחזיר לו, אני רוצה לנקום בו. אבל תן לי לידום, תן לי לא להגיד כלום, מישהו מקלל אותי. זאת אומרת, קודם כל אדם אומר, ונפשי כאפר לכל תהיה. אני אהיה כאפר, מישהו ידבר עליי, אני אהיה כאפר, ידחו עליי. אתה מתפלל על זה, ככה אתה מסיים את העמידה שלך. ורק בסוף, וכל הקמים עליי לרעה, קלקל מחשבותם. בסוף, בסוף, קלקל מחשבותם. למה? בגלל שהיהודי, האמונה שלו חייבת להיות כל כך חזקה, שהוא מאמין בכל עבריו, בכל גידיו, שלעולם, לא משנה מה שהאדם יעשה, הוא לא יוכל לגעת בי. כלום, לא משנה מי שלא יהיה, לא יוכל לגעת בי. אפילו עם בלעם שיודע את כל הכללות, את כל הסודות של הבריאה. הקדוש ברוך הוא מה יעשה? כתוב את הגמרא, הקדוש ברוך הוא לא כעס באותו ימים. יש רגע, רגע כמימרה, אומרת הגמרא, שאם בלעם היה אומר כלם, מילה אחת, היה מפיל את כל עם ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר, אין בעיה, אתה רוצה לקלל את הבנים שלי? אין רגע כזאת, יש רגע בכל יום שהקדוש ברוך הוא כועס, רגע אחד, שנייה קטנה. אומר, אתה רוצה לקלל את הבנים שלי? אני מבטל את זה. התורה מרחיבה 96 פסוקים שהיהודי יבין עד כמה הקדוש ברוך הוא משגיח עליו, עד כמה השגחה עליו. זה פרשת בלק. כלומר, אני לא העמקתי בפרשיות, אני פשוט לקחתי את הנושא המרכזי בכל פרשה, ואני אומר לנו, זה הנקודה שאנחנו פה צריכים לדעת בחוץ לארץ בשביל להגיע לדרגת ארץ ישראל. פרשת חוקת, המסר זה היהודי, זה לא גוי. מסר של פרשת בלק זה שהיהודי, ההשגחה העליונה ואהבת הקדוש ברוך הוא אליו כל כך חזקה, שלא צריך לדאוג משום דבר. לא צריך להיכנס לכל מיני חשבונות, גם בין לבין עצמנו. אדם חושב, אם אני אעשה ככה, עוד 5 שנים יהיה לי בחשבון בנק, 3 מיליון דולר, ואם אני אעשה ככה, זה לא תאים תהיה עם השם אלוקיך. הגמרא אומרת, מי שיש לו מה לאכול היום, ושואל מה יהיה לי לאכול מחר, מה אומרת הגמרא על אדם כזה? קטני אמנה. זה אין לו אמונה. אין לו אמונה. אדם אומר לך, שמע, הכל בסדר היום, אבל מה יהיה מחר? אומרת הגמרא, קטני אמנה, אדם הזה אין לו אמונה באמת. בגלל שאדם שמאמין, מה הוא מאמין? ברוך אדוני יום יום, יעמוס לנו צורכנו. יום יום. דיברתי, אמרנו את זה בעבר, היו צדיקים שהיו בסוף היום, מסתכלים, כמובן שלא רלוונטי עבורנו, ומי שעשה את זה ודאי שהוא לא מכיר את מקומו, אבל היו צדיקים שהיו בסוף היום מסתכלים בארנק שלהם, נשאר כסף, הם מפרזרים צדקות. לא סיימת את היום, לא סיימת את הקון של היום. מבינים שכל יום, איך שומע אריזה לקדוש, זה ניצוץ. יש לי ניצוץ אחד, אני צריך לדאוג שביום הזה עשיתי את הפרש, השלמתי את הפרש שלי. זה התפיסה שלנו בתור עם ישראל. כן, כל החיים, כל הנושא של חיים ומוות, מה זה מוות על פי האריזה?
הסברנו בעבר כמה וכמה פעמים, שבעל פי האריזה לקדוש מוות זה אומר שפשוט הסתיימו הניצוצות. כל יום יש לך ניצוץ אחד, אתה צריך בכל יום להשלים את העבודה של אותו ניצוץ. על ידי תפילות, על ידי תורה, חסדים, מעשים טובים דרך ארץ, כל יום יש את העבודה שלה. סיימת את היום, הלכת לישון בלילה, הנשמה מחזירה, כביכול עושה עכשיו, מחזירה את כל המצוות לעולמות העליונים, שופטים אותה קצת, יורדת שוב, מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך, הקדוש ברוך הוא, רבה אמונתך בי, שאני יקום היום, ויעשה יותר טוב מה שעשיתי אתמול, ומתחילים יום חדש, מסע חדשה, כל יום ביומו, כל יום עבודה אחרת לחלוטין, ותשימו לב, דבר פלא. אבל לפעמים אדם קם בבוקר, יש לו מצב רוח כזה, פחות טוב, הוא מרגיש בדאון כזה. למחרת הוא קם, הוא מרגיש למעלה. הימים לא מחוברים זה לזה. כל יום אתה ישן, לפעמים יש מושג שאומרים באנגלית, let me sleep on it, נכון? תן לי לישון, גם בעברית אומרים את זה? תן לי לישון על זה, תן לי לישון על זה, זה מה שאומרים חז"ל. מה זה בא להגיד לנו? שאדם הולך לישון בלילה, הנשמה עולה, הגמרא אומרת, אחד מ-60 מהנשמה עולה, הכל מתחלף. כל בוקר שאתה קם, יש התחדשות. טוב, עם העניין הזה, אנחנו פה שוב, נעשה סיכום ככה. אני יודע שבן הגיע דרך ארוכה ככה בשביל לשמוע את הדברים, אז נגיד ככה בסיכום אמרנו, שמי שנמצא פה בחוץ לארץ, הוא צריך לזכור כמה דברים. יש דברים מסוימים שהוא חייב לדעת אותם בשביל להצליח, בשביל להגיע לדרגת ארץ ישראל, לקדושת ארץ ישראל. אתה נמצא פה, פה המציאות שלך. אז איך פה אתה יכול לזכות להיות בדרגת ארץ ישראל? שתי דברים. פרשת חוקת, פרשת בלק. פרשת חוקת מלמד אותנו, שזה בעצם השתי פרשות שלנו של השבוע, שדרכם אנחנו נשלים את הפר ונגיע בחזרה להיות בפר עם ארץ ישראל. אז מה בפרשיות האלו? פרשה הראשונה חוקת, זה בא לדבר איתנו על טומאת מת. ואמרנו שרבי שמעון בר יוחאי מלמד אותנו שיש הבדל בין טומאת, בין יהודי לבין גוי בנושא הזה, והרחבנו מאוד שנשמה של יהודי זה דבר מורכב ביותר. צריך לדעת את זה. זו הידיעה הראשונה. הידיעה השנייה, פרשת בלק, 96 פסוקים על גוי אחד שבא לקלל אותנו, והקדוש ברוך הוא מוחק אותו ועושה ממנו בדיחה כאילו שהוא לא היה. להגיד לנו כמה אנחנו צריכים לדעת שההשגחה עלינו בתור יהודים, זה אינסופית, עם השתי הידיעות האלו אנחנו זוכים להגיע לדרגת ארץ ישראל. זה דבר ראשון. אנחנו בתפילה, כי הם חיינו באורך ימינו, נכון? כי הם חיינו. כלומר, התורה, אנחנו כל יום בתפילה, כי הם חיינו. התורה הקדושה לפני שמע ישראל, זה החיים שלנו. ככה אומרים בתפילה. אבל מה? יש גמרא, אומרת הגמרא מסכת ברכות דף ס"ג ריש לקיש, שאומר ש... אדם, פרשה כתוב, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. אומר רבי ריש לקיש, אתם יודעים איזה ריש לקיש, נכון? ריש לקיש הוא היה ראש השודדים, ואז הוא הפך להיות ראש הרבנים. מה הוא אומר? אדם כי ימות באוהל. אומר ריש לקיש, אין דברי תורה מתקיימים אלא במי שממית את עצמו עליהם. כלומר, אם אתה רוצה שהתורה תתקיים בך, שאתה תהיה אדם רוחני, צריך לדעת שמשהו צריך למות בתוכך. התאוות, כל הרדיפות, כל הדברים שהקליפות של העולם הזה עטפו אותך בהם, אומר ריש לקיש, אדם כי ימות בעול, אין דברי תורה מתקיימים, אלא האדם שממית את עצמו עליהם. מה שהיום, יש לי קרוב משפחה התקשר אליי, מה שאוהב אותו אדם יקר מאוד, אמר לי, שמע, חזק וברוך, נכנסתי לישיבה, הכל טוב ויפה, אבל אני מתרסק פה, מתרסק. בחוץ הייתי מזכה את הרבים, עושה בחור רציני, בחור מתאגרף, גם סיפור מאוד דומה לסיפור שלי, הוא גר בנס ציונה, נכנס לישיבה, אמרתי לו נכון, אמרתי לו תדע לך, Welcome to my world, אמרתי לו גם אני שנה ראשונה התרסקתי, אל תחשוב שאתה בתור אדם שבאת מכל הבלגן, תיכנס לישיבה, ואתה הולך פתאום לפתוח גמרות ולפתוח סוגיות ולהיכנס ולהגיד, איזה מתיקות. לא, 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 לשבור קליפות זה למות. כמו שדיברנו בעבר, זה גמילה, פשוטו כמשמעו. אדם שנגמל מדבר רע, הוא עובר מוות. מי שמכיר פה אנשים שעברו גמילה, אבל זה מחיה אותו. אז אני שואל שאלה, מצד אחד אנחנו אומרים כי הם חיינו, שהתורה היא מחיה אותנו. מצד שני, ריש לקיש אומר, אדם כי ימות באוהל. אומר שדברי תורה צריך להמית את עצמך, אז מה נכון? האם אדם צריך להמית את עצמו, האם התורה מחיה אותו? אז יש לנו את הפסוק המוכר, כתוב,
כי האדם עץ השדה. פסוק בספר דברים, פסוק אומר לנו שאנחנו, פסוק בתורה, שיש הרבה מוסר השכל שאפשר ללמוד ממה? מעצים. האדם, כי האדם עץ השדה. לדוגמה, בעל התניא כותב שעץ בפירות, אם אתה עכשיו תלך מתחת לעץ, תראה פרי שהוא עכשיו נפל, שהוא עכשיו כל כולו מרוסק. מה זה אומר על הפרי הזה? כנראה שהוא היה גבוה בעץ. כנראה שהפרי הזה בא ממקום גבוה. אם הוא נפל בצורה כזאת, עם כל כך הרבה כוח, כנראה שהוא בא ממקום גבוה, אומר בעל התניא. זאת אומרת שנפילה קשה זה סימן שמה? שזה בא ממקום גבוה, נפילה קשה. כך אומר בעל התניא, פלא פלאים. כי אדם עץ, אתה יכול להסתכל על עצים כל היום ולהוציא מוסר השכל מהם. אז מה, כשאנחנו מסתכלים על עכשיו, ניקח זרע. ניקח גרעין. גרעין, הוא חי או מת? הוא דומם או חי? גרעין בעיקרון הוא דומם. אבל עץ הוא חי? אז יוצא ככה. בואו נדמיין לעצמנו דו-שיח בינינו לבין הגרעין. אני בא לגרעין, אני אומר, שמע, ידידי היקר, אני רוצה להכניס אותך לתוך האדמה, ושם אתה הולך להתרכב, ושם אתה הולך להיות בחושך. מה הוא יגיד לי? אתה רוצה להרוג אותי? אבל אתה כבר דומם, אני אגיד לו. אבל אם אני אעשה לך את זה, מה יקרה איתך? אתה תהפוך להיות מדומם לחי. תרכב באדמה. בחושך שאתה מדבר עליו, זה מה שיהפוך אותך לחי. ואם לא תעשה את זה, לעולם לא תהיה חי. כי האדם עץ השדה. ככה גם אצלנו, אנחנו, כשאדם רוצה להיות מחובר, אדם רוצה להגיע לדרגות, להגיע להיות לחיבור אמיתי עם הקדוש ברוך הוא, שאין לנו תענוג, תאמורו כי טוב השם, אין לנו תענוג יותר גדול מזה, צריך מה לעשות, צריך להמית את עצמו קודם כל, צריך קודם כל להתנתק קצת. אי אפשר לחשוב שהאדם שעכשיו כל היום רודף תאוות, כספים, קריירה, עניינים, יכול להיות באמת מחובר לקדוש ברוך הוא. בשביל להיות באמת מחובר לקדוש ברוך הוא, צריך שקודם כל תוריד איזה כמה קליפות, ואז תראה כמה זה תענוג אמיתי. הרב שהחזיר אותי בתשובה, אנחנו היינו בגיל 20-21 בניו יורק, כמו בארץ, כמו שאתם מכירים, אבל קצת יותר בלגן, אני חושב. בלגן רציני, היה לו כל מיני בלגניסטים בשיעורים. אז הוא אומר לנו, אתם אוהבים וויסקי? אתם אוהבים בירה? חבר'ה אוהבים לשתות, וודקה, עניינים. הוא אומר, תגיד, אם הייתי נותן לך את זה פעם ראשונה, מה היית אומר? איכסה, מה זה הדבר הזה? זה מר, מגעיל. תן את זה לילד קטן, אגיד לך, איך אתה שותה את זה? זה רעל. אבל אז פתאום בא בן אדם, תואם את זה, שותה את זה פעם, פעם, שלושה. עד שברוך השם, השם, שהשם ייתן לכל אחד פה שפע, הצלחה, פרנסה, מצליח, מצליח, קונה לך בקבוק בלעונג שבת, $5,000 של וויסקי על השולחן. אתה אומר, $5,000 בשביל, זה מר. אבל זה לא בדיוק מה, בגלל שברגע שאתה מפתח את הטעם לדבר הזה, יש סיבה למה שאתה מוכן לשלם רק $3 על בקבוק קולה, אבל על הוויסקי זה $5,000. על בקבוק יין $5,000. על המר בדווקא, כשאתה מבין את הערך של הדבר. אותו דבר בתורה, אותו דבר בתורה. מי שזכה להישבר את הקליפות, להמית את עצמו קצת, הקדוש ברוך הוא מסייע כמובן, מה שיקרה שיבוא יום, בוודאי יבוא יום שהוא יבין כמה יש עולם רוחני עשיר, ושם, ברגע שהוא נמצא בעולם הפנימי הזה, העשיר הזה, המורכב הזה, שיש בו כל כך הרבה עונג, הוא ידע שהכל בחוץ כעין וכאפס. על זה אני מוכן לתת את כל כולי. אבל בשביל זה צריך עבודה. זה לא מגיע לבן אדם לבד. בשביל צריך עבודה. עוד כמה נקודות קצרות. אני רק רוצה לספר לכם אולי איזה סיפור קצר ככה לעורר. הרב שטיינמן, זכר צדיק בגלל של חיה הגדול ישראל, אחד מגדולי הרבנים של הדור הקודם, פעם הגיע, תמיד אתם יודעים, יש גדולי ישראל של ארצות הברית, ויש גדולי ישראל של ארץ ישראל. ותמיד, גם מי שילך לאיסט קורס, יש שם ישיבות גדולות, בפרט בעיר ליקווד. אז הרב אהרון קוטלר, יש לי תמונה שלו בבית, אז הוא בעצם הישיבה הגדולה שם בלייקווד, שבלי עין הרע יש שם אלפי, שמונה, 6,000-8,000, יש בחורי ישיבה ואברכים, דבר בלתי נתפס, שכל הרבנים בארצות הברית באים מהמקום הזה, בלייקווד שם. אז הגיע אליו פעם הרב שטיינמן לנכד, לרב מלכיאל קוטלר, הוא אמר לו, יש לך פה ארון, יש לך פה איזה ככה דברים, כל הזהב, כל הדברים, אני רואה פה נעליים,
מה הסיפור של הנעליים האלו? מה זה קשור פה לארון הזה עם כל הזהב, עם כל הדברים? אמר לך, תשמע, אני רוצה לספר לך מה זה הנעליים האלו. אמר, לפני השואה, הרב, הראש הישיבה שם באירופה, אחד מהראשי ישיבות, אמר לכל הילדים, לכו הביתה. אני לא יכול להיות אחראי עליכם. פה בישיבה זה לא אפשרי. לכו הביתה. עכשיו, זה לא עכשיו כל כך פשוט ללכת הביתה. ללכת הביתה זה מסע ארוכה. אז כולם הלכו הביתה. אחד מהילדים מגיע הביתה, אמא שלו צעקה עליו. אמר לו, מה אתה עושה? למה אתה בבית? אמר לו, למה חזרת הביתה? תהיה בישיבה. אמר לו, אמא, יש מלחמה, יארגו אותם. אמר לו אותו, אמא, תלך חזרה לישיבה מיד. שם יהיה לך יותר שמירה, התורה תגן עליך, לך בחזרה לישיבה. עכשיו באירופה, בחורף, קור כלבים, אומרת לו אמא שלו, לך, תחזור. מסתכל, אומר לי, אמא, אין לי כבר, לא נשאר לנו כסף, איך אני אלך? אין לי כסף לקחת את האוטובוס חזור. אז היא אמרה לו, תלך, הכל בסדר. הלך ברגל, הגיע לשם וחזרה לישיבה, רק הוא והראש ישיבה למדו. הוא חזר לשם, מסע ארוכה ביער, עם נעליים קרועות לחלוטין. הוא מגיע לישיבה, אומר לו, רב, מה אתה עושה פה? הוא אומר, אמא אמרה לי לחזור לישיבה, אז חזרתי. אמר לו, רב, כמה אתה רוצה לנעליים האלו? כמה אתה מוכן להביא? אני אקנה לך את הנעליים האלו. מי זה היה דרך הילד הזה? מי זה היה? מרן הרב שך, אותו ילד. אדם כי ימות באוהל. אדם מוסר נפש ברמה כזאת, ודאי שהקדוש ברוך הוא יהפוך אותו. הרב שך, אני יכול להגיד לכם ככה, אם אתם לא מכירים מזה הרב שך, אני יודע שאנשים פה כן מכירים מזה הרב זמיר. הרב זמיר, אני אספר לכם שבגיל 20-21 הוא היה, תמיד היה עילוי בישיבת פורת יוסף. אמרו לו, לך, יש לך כישרון עם הציבור, לך תזכה את הרבים. אז הוא אמר, לא, אבל אני עדיין מגיש שלא רוצה ללמוד עוד תורה. אז הוא אמר, טוב, אני עלה על אוטובוס, הלך לרב שח. והרב שח לא זזים. הלך לרב שח, אמר לו, הרב שח, איזה מסכת אתה לומד? לומד מסכת פסחים. הוא אמר, טוב, סיים את המסכת הזאת, פעם, פעמיים שלושה, אחרי שתסיים אותה 40 פעם, ואז תסיים את הש"ס 40 פעם, אז תצא לזכות את הציבור. הרב זמיר, ברוך השם, מגיל 23 עד גיל 40, עם כל הכישרונות שלו, לא יצא לזיכוי הרבים. ישב, למד, ועשה מה שהרב שך אמר לו, סיים את הש"ס 40 פעם, אז אחר כך לצאת לציבור. זה דבר פלא פלאים, רואים כמה סייעתא דשמיא יש לו. אז תמיד מי זו הרב שך? מי זה הילד הזה עם הנעליים? שהיה מוכן ללכת ביער, בחורף. עוד כמה נקודות קצרות, אז פרשת חוקת, אנחנו מדברים על מיתת מרים, מרים הנביאה. מיתת מרים הנביאה, כולנו מכירים את הסיפור, מה שקרה אחר מכן, פתאום אין מים. הגענו לארץ ישראל, 40 שנה אנחנו עוברים, יש לנו את באר מרים, מים מתוקים, שאנחנו בכל רגע, בכל מקום יכולים לבוא ולהביא מים, ופתאום מרים הנביאה מתה, ואנחנו, אין למה לשתות, אז העם באים מתלוננים. עכשיו, המפרשים מסבירים פה משהו מאוד מעניין. איך הם מתלוננים? הרי הבאר הזה של באר מרים היה משתובב איתם. כל תחנה, עם ישראל במדבר היו 42 מסעות, בין בית מסעות. כל תחנה שהם באים, הבאר הזה הולך איתם. התשובה היא שהם חשבו שזה נס שהגיע להם. מה שהם לא ידעו, שכל הסיבה שהיה להם את באר מרים, הם לא ידעו שזה בגלל מרים, זה בגלל שמרים הייתה ילדה, הייתה צעירה, היא שמה את אח שלה הקטן ביאור, ואחר כך סיכנה את חייה, שהיא עמדה שם בדאגה, עד שבתיה בת פרעה משה אותו. אז זה אומר שבזכות, אם היו תופסים אותה, שעכשיו מנסה להציל ילד יהודי, יורגים אותה. היא מסרה נפש ביאור עם המים. אז מה הקדוש ברוך הוא עשה לה? עשה שבזכותה יהיה מים תמיד לעם ישראל, ואז היא מתה. ועם ישראל התחילו להתלונן. וזה בעצם הרבה מפרשת חוקת, זה החטא של משה רבנו, שהוא בעצם, הקדוש ברוך הוא אמר לו לדבר אל הסלע, הוא היכה את הסלע בשביל להוציא מים. אבל אני רוצה ככה לדבר על איזה נקודה קצרה בעניין הזה. קודם כל, יש לי פה איזה מאמר יפה שראיתי לנושא המים. פעם באו לאור החיים הקדוש, ואמרו לו, בא אליו איזה אדם, אמר לו, שמע, רבנו, יש לי משהו מאוד מורכב שקרה איתי. אמר, אני אדם מאוד עשיר. היה איזה ערבי אחד שמחר ישמעאלי, שמחר שדות, פרדס גדול, ולמה קניתי את הפרדס? בגלל שבפרדס היה שתי מעיינות מים, זכים ומתוקים,
ואני ידעתי שאני אתעשר פי 10 בגלל המעיינות האלו. מה קרה? עברו חודשיים, אין מים, הכל שם מתייבש. אומר לו, רבנו, אני מאבד את כל הכסף שלי. אני השקעתי את הכל בשדות האלו רק בשביל המעיינות האלו. מים בזמנם היה דבר, נכס חשוב. אבל הכל התייבש, שתיהם. אמר לו, אור החיים הקדוש, מסתכל עליו, אומר, שמע, אני יושב איתך כמה דקות עם אותו יהודי, ראיתי ששתית מים, לא וירחת בך, שהכל לא וירחת למים. אתה מדבר, מדבר, לא, שאתה לא וירח. אחר כך שאתה רביעית, צריך לברך בך האחרונה, עם אדם ששותה רביעית בשתי שניות, שזה בעצם משהו כמו חצי כוס, צריך לברך בך האחרונה, אבל גם בך האחרונה לא וירחת. אז הוא אומר, על שתי הדברים האלו, אין לך את המעיינות שלך. כל עוד שזה היה בידיים של הישמעאלי, אז מה הבעיה? אין לזה שום תביעה, המים לא אכפת להם. ברגע שזה הגיע אליך בתור יהודי, ואתה לא מברך עליהם, פה מתחיל כל הבעיות. פה השפע נעצר. אמר לו אור החיים הקדוש, תשמע לי, קבל עצמך, נתחזק בברכות, ותראה שהקדוש ברוך הוא יפתח לך את המעיינות. עשה את זה, ברוך השם, שפע כפל כפליים, קרא לו, והוא גם חיזק אחרים. פעם אחת באו לאחד מגדולי הרבנים, האדמו"רים, אמר לו, תגיד, למה החסידים תמיד עושים לחיים לחיים? מה זה לחיים? כל פעם שותים אלכוהול עושים לחיים. אז אמר לו, בשביל לברך שהכל, שזה ערק לחיים, וויסקי, וודקה לחיים, שהכל נהיה בדברו. אז אמר לו, אותו בחור, אבל הרב, שהכל אפשר לברך גם על מים. אז אמר לו, החסיד, כן, אבל יהודי שמבין שהכל נהיה בדברו, אז מגיע לו לחיים. ככה אמר לו אותו חסיד, באמת תפיסה מעניינת. ככה, יהודי שבאמת מבין שהכל נהיה בדברו, שזה לא, לא זה מילים, שכל הבריאה כולה, אנחנו בכל יום ויום, אומר דוד המלך, נתן לנו גזירה, 100 ברכות, מה השם שואל, השם לוקח שואל מאמך, אומר את הגמרא, מה זה, מה? 100. כאשר הוא שואל מאדם 100 ברכות ביום. תמיד בתפילות, כל תפילה זה 19 ברכות. כל אשר יצא הולך לשירותים בקעת המזון, הוא מגיע לזה בקלות, חוץ משבת שצריך להרבות קצת, אבל זה עניין של הברכות. אז אמרנו, נסכם בנושא של החטא של משה רבנו, כתוב על משה רבנו, תכלס, הנושא הזה מורכב מאוד, קשה לדבר עליו, בגלל שמשה רבנו הוא גדול המנהיגים שלנו. מה זה חטא, היכה בסלע, קשה לך אמרו לדבר אל הסלע, אבל האור החיים הקדוש מסביר את זה בצורה מאוד יפה. הוא מביא את המדרש של קוד שימוני, שמסביר, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תגיד דבר הלכה, תגיד דבר תורה ליד האבן, והאבן ממילא יוציא מים. ואז מה קרה? משה רבנו בא והוא היכה את הסלע. הוא ראה, לא נכנס לכל הסיפור, אבל היכה את הסלע ולא דיבר דבר הלכה. אז לכאורה, מה הבעיה? אומר אור החיים הקדוש כזה דבר, הוא אומר, שמע, עם ישראל כבר הגיעו לאמונה שלמה. אמונה שלמה הייתה להם. אז מה הנקודה האחרונה, הגושפנקה שהייתה חותמת את הכל? ההבנה שדרך התורה אתה יכול לשלוט בטבע. זה אמר הקדוש ברוך הוא, עוד רגע נכנסים לארץ. יש מסר אחד אחרון שאני רוצה שהם ידעו. שהתורה הזאת שאנחנו לומדים ומדברים עליה ומתפלפלים בה, התורה הזאת היא בעצם מה? היא ביכולתה להפוך את כל הטבע. ומשה רבנו לא עשה את זה. ולכן עד היום קשה לנו להבין את זה. אנחנו ברוך השם באים לשיעורי תורה, לומדים תורה, לומדים גמרא, לומדים דברים, לא מבינים שכשאנחנו עושים את זה, אנחנו, משהו משתנה. הטבע משתנה. מה היה פה? אבן. אבן זה כל הקשיים של הבן אדם. מזה יוצא מים, יוצא שפע. על ידי מה? אמר הקדוש ברוך הוא, תגיד דבר תורה ליד האבן, שכולם יראו שלתורה יש את הכוח הזה. בגלל שאם לא תעשה את זה, זה לא ייכנס להם ללב. הם לא יבינו כמה כוח יש לתורה הקדושה. ובגלל שמשה רבנו לא עשה את זה, אז עד היום קשה לנו לתפוס את זה. עד היום שאתה אומר לבן אדם, שמע, תבוא לשיעור תורה, זה יעשה בך שינויים, זה ישבור את כל המידות הרעות, זה ישבור לך את הקשיים בחיים. אני אמרתי לכם דבר נפלא, תזכרו את זה תמיד. אדם שבא, הרבה פעמים אנשים מתייעצים על קשיים, ייסורים שהם עוברים, אומרת הגמרא מסכת ברכות, אדם שרואה שייסורים באים עליו, יפשפש במעשיו. רואה שקשה לו בפרנסה, קשה לו בזה, יפשפש, ימשמש, יבדוק מה הוא עושה לו בסדר. יש בן אדם שברוך השם מגיע למצב שיש לו שמירת שבת, שומר כשרות, שומר טהרת המשפחה, שמירת הברית, שלושה עקרונות.
אדם שכבר בתוך, הוא בתוך, זה כבר בתוך. תדעו לכם, מי שיש לו שלושת הדברים האלו הוא מצב טוב. אז אם כך, אז הכל מסתכם במה? אם הגעת כבר לדגה הזאת של שלושת הרגליים האלו, אז הכל מסתכם בנקודה אחת, שזה מה? המינון של תורה שלך. כן? על בשרי אני אומר לכם. הכי אמיתי שבעולם. ברגע שיש לך מינון, הכמות הנכונה, מה אתה אומר שם יואל? אני רואה שיואל, יש לך מספיק מינון של תורה היום? ברוך השם, שיעורים בבוקר, בערב, בצהריים. אז ברגע שיש לאדם מינון הנכון של התורה, בחייו, מה קורה? בעצם הפורמולה נמצאת. הוא מיושב. הוא מיושב. תבדקו את זה. אם יש לך את הכמות הנכונה של תורה בחיים, יש לך יישוב הדעת. יש ברוך השם כמה וכמה אנשים, ובזה אנחנו נסיים, נזכה לשמוע כמה מילים מנועם היקר. אז יש כמה אנשים שמצאים פה. התחלנו מסכת חדשה, לפני חודשיים בערך. אז אמרו, טוב, בואו ננסה איך זה, אולי ננסה ככה להכניס עוד שיעור בתוך היום, חצי שעה בסך הכל של גמרא. יום יום מגיעים לשיעורי גמרא, אנחנו ברוך השם ציבור די גדול שמשתתף בשיעור הזה. וכל אחד שמגיע, ברוך השם, הוא ממשיך, הוא מתמיד. למה? בגלל שהוא יודע שנכון, יש 24 שעות ביום, חצי שעה אני לומד גמרא ביום, גמרא אותיות גבריאל, מיכאל, רפאל, אוריאל. חצי שעה אחר הבוקר אנחנו גם עושים, כל אחד משהו מתחבר. אבל הנקודה היא שמה? המינון הנכון של התורה עושה את שלה. וזה מה שהקדוש ברוך הוא רצה שמשה רבנו ילמד את עם ישראל. אז נעשה בזה.